אלעד אלפר, חסידית פיתת נרן, תל אביב, ועסקת פיגור. אוקיי. רגע. אני עוד לא התחלתי כלום. איזה מקום לטוס עליו. קוראים לזה ארבע, סלחה בחו"ל. כך. כן. הסתכלתי, יש באתונה בספטמבר. אבל כאילו, מנסים להיות סופי. אבל בא לי זוגות, לא בא לי לבד. לא, אני אעשה. תעודדי אותי בזוגות. יאללה, מוכן? 10 שניות. תשמעו, זה החלטה את כל הדיבור שלנו. אני מתחילה 10 שניות? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו. יותר למטה. טוב, עלה. טוב, עוד אחד. מילון מפקים, גו. אפ. יופי. טוב. יס. יאללה, לרשום. רגע, לא רואים את הבר. לא רואים את הבר. אני רק אומרת, כרגע לא רואים את הבר. לא. ואני רוצה פשוט שזה לא יצא מהתמונה. בוא נזיז אחורה, זוזי. לא, עדיין לא רואים. עכשיו לא רואים אבל את זה. לא רואים את המשקולת. רגע, אז אולי נזיז. תראי, תעשי לשם ואני אזיז את המשקולת לפה. כאילו, הבנת? תעשי לפה. לא, תקרבי את זה. חשבתי שנקרב את זה. את זה רואים, את זה לא רואים. יש לך עוד דקה, אלעד. מה? יש? רגע. עד 4 דקות? כן, עד 4. אז עוד 2 דקות. יש לך זמן. אבל רואה את זה לא רואים. כן. טוב, רגע, בואי נזיז. עכשיו סבבה. עכשיו סבבה, סתכלי. כן, רואים. סבבה. כן. פשוט לא רוצה שזה יצא מהפריים. המשפט הזאת, כאילו. בסדר, רואים. 1:15 שניות. כן, רואים את זה. בסדר. פתאום, אתונה ספטמבר. אפשר עוד להשתזף? חכי, אז לבן. בואי נעבור תחרות אחת, עוד דקה. לא, זה כיף. עוד דקה. מים? החלטתי ששנה הבאה אני רוצה לעשות חצי מרתון. זה מרתון תל אביב. אני גם אמרתי את זה, אבל לא עשיתי כלום. לא, שנה הבאה. בפברואר. כן. זו ההחלטה שלי. כן, החלטת סופית. כן. את על הזמן, אני אספור לו? יש עוד זמן. עוד 30 שניות. עשר, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו.
עברנו דקה ו-15 שניות. היידה. רק תבוא קצת קדימה. כן. 3 דקות מאחוריך. שלוש 40 עבר. עוד 4 ו10 שניות. יאללה, חצי מאחוריך. עוד 4 דקות. הוא צריך את זה, כן. קצב אחיד, אליו. עוד 2. היידה. יאללה, עוד 3 דקות ו15 שניות. איזה גודל אלה? מדיום? איזה? איך קוראים להם? איזה גודל? מדיום נראה לי. 5 או 7 מילימטר? עלי הקטן. למה? קניתי אחד במידה לא טובה. איזה מידה קנית? מדיום של 7 אבל. הוא צפוף עליי. צפוף לך? אז אני מתלבטת, אני רוצה להקטין ל5, אבל השאלה אם גם... 5 זה כאילו יותר דק, או יותר קצר. יאללה, עוד 2.5 דקות. 5 זה יותר קצר או יותר דק? זה 5 נראה לי. יאללה, אלעד. 2 דקות אחרונות.
אחד, מעולה. שתיים, יאללה. דקה וחצי. אלעד, כמו אתמול עם הברט, יש לך דקה כמה שיותר קפיצות. יאללה, כמה שיותר קפיצות, לא לראות בעיניים. מהר, יופי. דקה. בלי לראות בעיניים, מהר. עד קצה היכולת, לא להתמהמה. להמשיך. כמה שיותר. עוד 40 שניות. יאללה, חצי דקה. מהר, מהר, מהר. יופי, יופי, יופי. 20 שניות. יאללה, אחד אחרון, אחד אחרון. יאללה, כנס, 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 כנס. 10 שניות, יאללה, כנס. יאללה, 5 שניות. 4, 3, עוד אחד. זהו. Good job. So, Elad, so this is the men's bar. It's blue one, 20 kilos, and he did, yeah, 5 kilos here. 5 kilo, and then you have 10 kilo. And then you have 20 kilo. And on the other side, it's 20 kilos. You have white standard one, 5 kilo, the same one as the other one, and 10 kilos. And on the bar of the barrel, you have the blue one, it's the 20 kilo bar with 15 kilos on this side and 15 kilo on the other side. And the box is 60 centimeters from down up, and this is a Ladine.